עשו לנו כאילו צריכים להתרחץ, הוצאנו את כל הבגדים, ערומים לגמרי, את כל אחד עשה חבילה ושס, שלח אותו לנטלאוזום, לחיתוי, וקיבלנו את זה, וכשהיינו ערומים, עברנו את מנגלה. מישהו ראה שאין לו כבר בשר רק עצמות, לא יכול לעבוד כבר, שמאלה. אלה שנשארו, חזרו לבלוק שלהם. בלוק, את יודעת מה זה, חזרו וחיכינו שהבגדים יגיעו. כך הסתובננו ערומים עד שהבגדים יגיעו. איך עשו לך את המספר? אתה זוכר את הרגע הזה? את המספר עשו כשאחרי הסלקציה, מי שנשאר חי, אז היו שם שתיים, שלושה איש על יד שולחנות, וכל אחד את הזרוע שלו, טיק, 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 עם עיפרון כזה מיוחד וזהו. זה לקח שניות. אתה זוכר מה חשבת? מה הרגשת? אני לא זוכר מה שחשבתי, אבל דבר אחד, איך יוצאים מזה חי?